אף אחד לא הכין אתכם לרגע הזה. נפגעתם בתאונת עבודה או בתאונת דרכים, או שנפלתם ברחוב בגלל מפגע. אולי חליתם בעקבות רשלנות של רופא, ועכשיו אתם לבד מול המערכת. ביטוח לאומי, חברות הביטוח, בתי חולים, טפסים, בירוקרטיה, זה כמו לדבר על הקיר. אין לכם מושג מה עושים עכשיו. איך מקבלים את מה שמגיע לכם. אתם בסך הכל רוצים לתקן את העוול שנגרם לכם ולנסות לחזור לשגרה כמה שיותר מהר. אני רוצה להתחיל מהסוף. אני לא יכול להחזיר את הזמן לאחור. מה שקרה, קרה. אבל אני בהחלט יכול להשיג לכם את כל מה שמגיע לכם. פיצוי כספי שיעזור לכם להשתקם ולחזור לשגרה וגם יפצה על עוגמת הנפש. זה לא מיותר. בשביל זה שילמתם ביטוחים כל החיים. איך אני יודע? כי במשך כמעט 2 עשורים הצגתי את הצד השני, את חברות הביטוח והגופים הגדולים והחזקים במשק הישראלי. אז אני מכיר מצוין את כל הטריקים והשטיקים שלהם. היום אני גאה לומר שהמשרד שלי מלווה ומייצג אך ורק נפגעים, ואנחנו מעדיפים להיות בנתינה מאשר למנוע מהנפגעים לקבל את מה שמגיע להם. אז איך זה עובד? קודם כל מפגש ראשוני בטלפון. אנחנו נקיים שיחת היכרות ראשונית. נבין כבר בטלפון כיצד נפגעתם וכמה חמור הנזק שלכם. מתי נדבר? כמה שיותר קרוב למועד הפגיעה, כדי שעד שניפגש לא תעשו טעויות בטפסים ובדיווחים, וגם שתבקרו אצל הרופאים לא תדברו שטויות. אני רוצה שכל מה שתעשו משיחת הטלפון הראשונית ואילך ישרת אתכם בשני מישורים. האחד רפואי וטיפולי, והמישור השני לא פחות חשוב, הוא יעזור לבסס את התביעה והזכייה העתידיים שלכם. בשיחה הזו גם נברר את סוג הפגיעה, האם זו תאונת דרכים, אולי זו גם תאונת עבודה, אולי זו רשלנות רפואית, או משהו אחר. כבר בשיחה הראשונה ננתח את העובדות כדי להבין מה סיכויי הזכייה שלכם. כלומר, נבין אם יש לכם בכלל קייס ומהו. נסביר את האפשרויות העומדות על הפרק מבחינת פיצוי כספי ומיצוי זכויות. מהיכן אפשר לקבל פיצוי כספי. אתם גם תקבלו הנחיות מדויקות איך להעביר לנו את כל המסמכים שדרושים לנו לקראת הפגישה איתכם. וגם הנחיות מה אסור לכם לעשות בטווח הזמן המיידי עד שאנחנו ניפגש. בשלב השני, נפגע פגישה אישית במשרדנו. נעמיק את ההיכרות בינינו ונתאם ציפיות כדי שהתהליך יהיה מוצלח. נבדוק לעומק את המקרה שלכם, ואם יש צורך נפעיל גורמים מקצועיים נוספים, כמו חוקרים פרטיים ומומחי בטיחות מהצד שלנו. אנחנו יודעים בדיוק את מי להפעיל, איך ומתי, וכל זאת כדי להגדיל משמעותית את סיכויי הזכייה שלכם בתביעה. ברגע שנבין את הפגיעה ואת ההשפעות שלה עליכם ברמה האישית, כבר אפשר יהיה להעריך את פוטנציאל הפיצוי המקסימלי שמגיע לכם. חשוב לי לציין, הפיצוי מחושב באופן אישי, תלוי גיל, שכר, מצב משפחתי ומצב בריאותי קודם לתאונה. מה שקרה למשה השכן שלכם לא בהכרח נכון אצלכם. בבקשה, תפסיקו להשוות. התפקיד שלנו לעשות לכם סדר. חשוב לי מאוד לציין, העבודה איתנו היא משותפת. אנחנו זקוקים וצריכים את שיתוף הפעולה שלכם. אתם תקבלו סקירה מלאה של התהליך מול בית המשפט, מול ביטוח לאומי וחברות הביטוח. לי חשוב שתרגישו בבית ותדעו לאן אתם מתקדמים בכל צעד. בפגישה המשותפת שלנו גם נאתר חוסרים בתיעוד הרפואי, מה יש, מה אין, ומה צריך להשלים. נעבור על עלויות התהליך, כולל שכר הטרחה שלנו, ואתם תקבלו הנחיות ברורות ומדויקות לגבי המשימות הבאות שלכם. איך להתנהל מעכשיו ומה לעשות. למשל, אם חוקר של חברת הביטוח פונה אליכם, ספוילר, לא מדברים עם חוקרים. אתם תצאו מוכנים לשלב הבא, כדי שהתביעה תתנהל לפי התכנון ובאופן הכי מוצלח. השלב השלישי הוא תהליך העבודה השוטף. יוצאים לדרך. אנחנו נשמור על קשר טלפוני רציף. אתם תקבלו מענה מהיר לכל שאלה בטלפון, וואטסאפ, מייל, איך שנוח לכם. אנחנו כאן איתכם בכל נקודה וקושי. יש ספק? אין ספק. דברו איתנו, אל תפעלו בלעדינו. בשלב הביניים הזה, עד הגשת התביעה, אנחנו נלווה אתכם ונעקוב אחרי הטיפולים. נפנה אתכם לרופאים מומחים כדי להכין חוות דעת רפואיות. נגיש את התביעה לבית המשפט ולביטוח הלאומי. נוודא שיש את כל התיעוד שצריך לוועדות הרפואיות. במידת הצורך ננהל משא ומתן בזמן הנכון, באופן הנכון ובעיקר כשווים מול שווים. אנחנו נכין אתכם לקראת כל בדיקה רפואית של מומחה מטעם חברת הביטוח ובית המשפט. אתם תגיעו מוכנים. ולא תצטרכו להתמודד עם הפתעות בדרך. אנחנו כמובן נעדכן אתכם באופן שוטף לגבי התקדמות התביעה, ואם ההליך לא יסתיים בפשרה שמקובלת עלינו, אל דאגה. נכין את הראיות לבית המשפט ונתכונן לשלב התביעה והנזק. ככה זה עובד, אנחנו לא מתרגשים, בלי להתקפל, גב זקוף, יודעים טוב מאוד מה שמגיע לנו. חשוב לנו שתדעו מה קורה, אתם לא תהיו באוויר. זאת המומחיות שלנו ואנחנו כאן בשבילכם.
ועכשיו בנימה אישית, כמה מילים עליי ולמה חשוב לי להילחם על הזכויות שלכם. קוראים לי בנו גליקמן. כמו שאמרתי, אני עורך דין קרוב ל2 עשורים. בעל תואר ראשון במנהל עסקים ותואר שני במשפטים מאוניברסיטת רייכמן בהרצליה. ועד לפני כמה שנים ייצגתי והגנתי רק על חברות הביטוח. בהתחלה הייתי שכיר, אחר כך שותף ובהמשך גם כבעלים של משרד שלי. היום אני גאה לומר לכם שאני והצוות שלי מייצגים ומלווים אך ורק נפגעים. אני הגעתי להחלטה המוסרית שאני מעדיף וטוב לי יותר להשיג את המקסימום בשביל הלקוחות שלנו, במקום לפגוע באנשים ולמנוע מהם פיצוי כספי בשביל חברות הביטוח והגופים החזקים. מכאן הסיפוק שלי. הפיצוי הוא שלכם. אני וצוות המשרד שלי כאן כדי להשיג לכם אותו. דברו איתנו.